יצא לי להתקל בהרבה מאוד מקרים של אלימות מתנחלים כלפי פלסטינים במרכז העיר חברון. תראה, זה נע בין מקרים, זה נע, זאת אומרת, יש איזושהי סקאלה. והסקאלה הזאת מתחילה בזה שאתה עושה פטרול בשוק, פטרול בקסבה בחברון, ובאחורי הפטרול יש ילדים, של היישוב, ילדים בני 10, 12, 15, שהולכים מאחורי הפטרול במרכז הקסבה בחברון, ומרגישים את התחושה הזאת של מוגנות, מרגישים שהם הולכים מאחורי הפטרול, שהם האדונים של השוק, ויורקים, יורקים על הפלסטינים שעומדים בחנויות שלהם, בועטים ברגליים של הדוכנים בקסבה כדי להפוך את הדוכן, כדי שהדוכן ייפול, יש להם רגליים כאלה. התחיל בדברים כאלה. זה ממשיך למקרים כמו מתנחלים שמרססים צרורות מהאוזי שלהם לתוך שכונות אזרחיות באמצע הלילה. המקרה אחד ספציפי שאני זוכר בצורה מאוד ברורה, אני כרגיל הייתי בפטרול עם הנגב שלי, עם המקלע, ואנחנו באזור כיכר גרוס, אנחנו קצת יותר למטה ליד הכניסה לשוק הסיטונאי, שומעים צעקות, צעקות בערבית, רצים לכיוון שממנו אנחנו שומעים צעקות, ורואים פלסטיני מבוגר, בחור שהכרנו, הכרנו פשוט כעובר על הציר הזה כמעט כל יום. פלסטיני מבוגר, אני מעריך 60 ומשהו, בין 60 ומשהו, שוכב על הרצפה עם ראש פתוח, מדמם מהצד של הראש, וצועק, צועק לעזרה, ולידו מאחורה עומדות 3-4 ילדות מהיישוב יהודי בחברון, ולידו בלוק, אקרשטיין כזה, בלוק זרוק לידו עם דם עליו, והפלסטיני מסביר לנו שאחת מהילדות דפקה לו בלוק בראש. עכשיו, אין אף אחד אחר ברחוב, ברחוב השועדה אין כניסות מהצדדים, רחוב השועדה סגור לחלוטין מהצדדים, אני מגיע מהקצה של הרחוב הזה, אין אף אחד אחר ברחוב שיכול לזרוק עליו את הבלוק הזה, הבלוק הזה לא נפל עליו מהבניינים, בגלל שפינינו את כל הבניינים, אף אחד לא גר בבניינים, ברור לי שהילדות האלה זרקו עליו את הבלוק, והן עומדות שם ומצחקקות, מצביעות עליו ומצחקקות, ואתה מתקשר למשטרה, ואתה אומר למשטרה שיש פה ילדות שזרקו, זה לא הסמכות שלך, אתה חייל, אסור לך לעצור אזרחים, אזרחי ישראל. אתה מתקשר למשטרה ואומר למשטרה דרך הקשר, שהילדות פתחו לפלסטיני את הראש עם בלוק, ואומרים לך, זה הבת של זה וזה, אתה יודע, אתה מכיר את כולם בשמות כבר, אחרי שאתה משרת שם חצי שנה. שואלים אותך, זה הבת של זה וזה, המתנחל הוא משם? אתה אומר להם, כן. אז אומרים לך, אנחנו יודעים, אנחנו כאילו מכירים אותה, היא יותר צעירה מגיל 12, אז אין לנו מה לעשות איתה, אי אפשר לעצור אותה אפילו. וכך הסיפור נגמר. זאת אומרת, שם נגמר הסיפור. אז אתה חובש לפלסטיני הזה את הראש, וממשיך בפטרול שלך.